את זה בכיסאות. יש לך עוברים נערה. אבל היום תעשי חלונות, תעשי דלתות, תעשי זה. רגע, ענת, לא צריך, על הקיר הזה עדיף. רגע, אבל מה יהיה עם הרעש הזה? כן, מה נסגר איתם עכשיו? מוזיקת רקע, זה הטופים. לא, רגע, איפה שרה? את שרה. אני שרה. לא, אבל שישבו... אתה כבר מסריט? קצת מאחורי הקלעים. איפה מאוד אוהבות? על הקיר? אלה שמחזיקים את זה? לא, הם ישבו, אוהבים אותך מאוד, הם ישבו. אבל רואים את בצלאל. בצלאל. שאני אשב במקומך? לא, ממש שחר, בשתי ידיים. קצת מאחורי הקלעים אני עושה. בואי שבי על ידי. מצלמה? לא, אבל אבישי ואיציק לא רואים אתכם. מה נעשה?